כמה אנחנו צריכים לדבוק במידת האמת. כמה גדולי ישראל לא נזהרים. אספר לכם רק סיפור, ככה שתצאו עם איזה סיפור לשבת. מה זה מידת האמת? סיפרנו אותו פעם, אבל נחזור עליו. היה הגאון, ראש ישיבת פורת יוסף, רבי עזרא עתיה. ישיבת פורת יוסף, העיר העתיקה נחרבה, ואז הם עברו לפורת יוסף בגאולה. עכשיו הגיע בחור ישיבה לקבל דיחוי, לצבא, מה שהיה זה. הוא מגיע לראש הישיבה, משה, הוא מגיע לראש הישיבה, אומר לו, כבוד ראש הישיבה, תכתוב לי איזה דיחוי. אומר לו, אין בעיה, תבוא עוד שעה, אני אביא לך את הדיחוי. הוא לא הבין, למה שעה? אני נמצא פה בפורת יוסף בגאולה. הוא רואה, משה, הוא רואה, רבי עזרא עתיה יורד, לובש את הכובע והחליפה, לובש, עולה על מונית, נוסע, חוזר אחרי שעה, אומר לו, בוא תעלה זה, אומר לו, בוא תעלה אליי למשרד, מגיש לו את הדיחוי. הוא לא הבין, ריבון העולמים. ביקשתי דיחוי לצבא, מה קורה פה? אומר לו, רבי עזרא עתיה, בוא אני אסביר לך. החותמת כתוב עליה פורת יוסף העיר העתיקה. ואני עדיין משתמש בחותמת הזאת. אני לא יכול לחתום לך בפורת יוסף גאולה עם חתימה של פורת יוסף העיר העתיקה. נסעתי במונית לעיר העתיקה, שם החתמתי את הטופס שלך, כדי שחס ושלום אני לא אשקר. זה גדולי ישראל. תיתן אמת ליעקב, יהי רצון שגם אנחנו נזכה לדבוק במידת האמת, אמן כן יהי רצון. שלום וברכה, צופים יקרים ונכבדים. אני רוצה להזמין אתכם לערוץ שלנו, ערוץ כתר אליהו. בערוץ הזה בעזרת השם קדוש שיעורי תורה על פרשת שבוע, חינוך ילדים, שלום בית, אמונה, סיפורים מרגשים ועוד שלל נושאים. כל מה שאתם צריכים בעזרת השם לעשות זה להירשם לערוץ, לשתף אותו הלאה ולזכות עוד ועוד ועוד יהודים שיזכו בעזרת השם לשמוע שיעורי תורה מרגשים וטובים לנשמה היהודית. נחכה לכם, תודה רבה.